שאלות פשוטות אדם צריך לשאול את עצמו. יודע כמה אני חי נורמלי, כמה אני במציאות, חי את המציאות. תדעו, 99% מהעולם חיים בדמיון. מה זה לחיות בדמיון? זה לא לדעת המציאות. למה באנו? מה צריך לעשות פה? ולא טוב לחיות דמיונות. כי מה זה דמיון? דמיון לא... זה, זה רק בשכל, זה רק מחשבה שקרית. זה לא בעצם קיים. במציאות שלא קיימת, אז תשאלו, צריך ללמוד. צריך ללמוד. וכשאתה מתחיל ללמוד את זה באמת לעומק, אתה מבין שאתה מגיע למקום שנחסם לך בשכל האנושי, אתה צריך פה עזרה אלוקית להבין. עם השכל לנסות לפרש מה שהחוש מבין, מה שהחוש קולט. ופה מתחיל התורה. כל הפילוסופיות, כל הדברים האלה... אבל להבין באמת? <laughs> איך זה, ומה זה באמת, ולמה זה בא לעולם בכלל? מה התפקיד שלו? מה מחיה אותו בכל רגע? זה בורא לעולם, כל החוכמה האלוקית בכל פרודה של המציאות. את תתחבר לאלוקים, תדע את הכל.